אנחנו נמצאים במערת עתניאל בן קנז בחברון. לפי התנ״ך, עתניאל בן קנז היה השופט הראשון שקם לעם ישראל בתקופת השופטים. הוא זה שבעצם כל אזור הר חברון היה חלק מתחום השיפוט שלו. הוא שפט את שבט יהודה, ולפי מסורת עתיקה הקבר שלו נמצא כאן. אמנם הקבר הזה עצמו, לפי הצורה שלו, בתקופת בית שני, וקבר מהסוג הזה ידוע גם בתקופות מאוחרות יותר. יש תיאור במשנה מסכת בבא בתרא של קבר בדיוק כמו הקבר הזה שאנחנו רואים כאן, עם פוחים מסביב, ולכן מה שמסתבר שהמקום הזה היה אזור קבורה יהודי. כבר בימי השופטים המשיך בימי בית ראשון והמשיך עד ימי בית שני, כאשר בית העלמין היהודי שהיה פה התפתח מאוחר יותר למעלה במעלה הגבעה והפך להיות בית העלמין היהודי העתיק בחברון. אל המקום הזה יהודים נוהגים להגיע מזה דורות רבים להתפלל כאן. יש לנו הרבה מקורות שמספרים על מערת עתניאל בן קנז, ואחד המקורות מספר שדווקא בל"ג בעומר היה מנהג של יהודי חברון לבוא הנה להתפלל כאן. כאן מסביב עוד לא היו כל הבתים הערבים שאנחנו רואים אותם כאן היום. היו פה מסביב שדות, חורשות, יהודים היו מגיעים הנה, מבלים כאן את כל היום, את כל יום ל"ג בעומר, עורכים כאן סעודות, תפילות. מנהג מהסוג הזה, שמסופר עליו בספר חברון ובמקורות יהודים נוספים. היום המקום נמצא בשטח שכבוש על ידי הרשות הפלסטינית. בהסכם חברון מוזכרים ארבעה מקומות קדושים שיהודים יכולים להיכנס אליהם בכל עת. אחד מהם הוא המקום הזה, אבל הדבר הזה איננו מתבצע. כניסת יהודים לכאן מתאפשרת רק לעיתים נדירות, בדרך כלל במספר חגים ומועדים במשך מספר שעות מאוד מאוד מוגבל. והיום ל"ג בעומר, אחד המועדים שבהם זכינו לרשות להיכנס לכאן לפי המנהג היהודי העתיק בכלל.